שלום, אתם מוזמנים לתהליך סביב ועם תפילת השלווה. התהליך הזה נועד לחזק את התחושה של שלווה, אומץ לב, תקווה ואמונה בכוח עליון ובעזרה שנמצאת שם. תצטרפו לתהליך תוך כדי שאתם לוקחים אחריות מלאה לתהליך שלכם. שימו לב איך אתם מרגישים עכשיו. אם אתם צריכים את הזמן, אתם יכולים לעצור את הסרטון. והתהליך יהיה מלווה בהקשות קלות על גב היד, על החלק של העצם. לא משנה עם איזו יד על איזו יד, ואתם יכולים להחזיק את היד בכל תנוחה, אני מחזיק כך כדי שיהיה לכם יותר קל לראות. בסדר? אז נצא לדרך. חשוב שתאמרו אחריי בקול רם את מה שאני אומר. אלי, תן בי את השלווה. לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם. אומץ לשנות את הדברים שיש ביכולתי. ואת התבונה להבחין בין השניים. פעם נוספת, אלי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם. אומץ לשנות את הדברים שיש ביכולתי. ואת התבונה לדעת להבחין בין השניים. אמן. אני מרפא מהפחד, מרפא מהכאבים, מרפא מהאכזבות. הכל מתפוגג, נעלם, נשאר מאחור. פתוח עבורי להרפות. פתוח עבורי שזה ישתחרר. אני חזק מספיק. פשוט מרפא. אני גוף. ונשימה עמוקה. שימו לב איך אתם מרגישים. ונמשיך. מרפא מהאכזבות. מרפא מהכאבים. זה בסדר גמור. הגוש הזה בחזה נמס, מתמוסס, פשוט עוזב. זה בסדר גמור. כבר לא פוחד. אני חזק מספיק. יש בי הרבה כוח. אני מרפא. הקיבוץ בחזה השתחרר. מתמלא באור, בהרבה שקט, בהתמסרות. בידיעה שהכל בסדר, שבטוח להרפות. נשימה עמוקה. שימו לב איך אתם מרגישים עכשיו בגוף, בחיים, אם יש מקום שהוא מקוות, אם עולה בכם איזשהו רגש כואב כלשהו. אם אתם צריכים, אני מזכיר, אתם יכולים לעצור, לקחת לכם את הזמן, למדוד איך אתם מרגישים. אתם רואים, יש איזשהו כאב, חוסר אמון. איתי ביחד. זה מתפוגג. זה בטוח לטעות. בסדר לא להיות מושלם. אני לא לבד. יש הרבה עזרה סביבי.
זה בסדר גמור. אני לא לבד. הכאב נעלם. הקירות האלה מתמוססים. אני בטוח. הכל בסדר גמור. פשוט מרפא. בטוח להיות מי שאני. אינני צריך להיות מושלם. אני טוב מספיק. תודה על ההזדמנויות. תודה על הכאבים. תודה על ההחלמה. תודה על האור. על השלווה. על האפשרות של יום נוסף. אני מרפא. הכל קשור. ניגוב. ונשימה עמוקה. תראו איך אתם מרגישים. אני נשאר איזשהו כאב או איזשהו משהו לא נעים. זה מתפוגג. פשוט נעלם. הכל בסדר. זה בטוח לחייך. לא הכיר תודה. אני מוכן להרפות. מוכן לשחרר. הכל קשור. ניגוב. ונשימה עמוקה. יופי. עכשיו תעצמו את העיניים בבקשה. ותראו בעיני רוחכם צבע כחול וצבע צהוב. יכולים לראות אותם ביחד, באופן נפרד, עוטפים אתכם סביב, בתוככם. פשוט תהיו עם חוויה של כחול וצהוב ביחד. ובעיניים עצומות, תחזרו אחריי, אבל הפעם בלב. לא בכל רם, בלב. בינכם לבינכם. ובינכם למה שמקשיב. אלי, תן בי את השלווה. לקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנותם. אומץ לשנות את הדברים שיש ביכולתי. ואת התבונה לדעת להבחין בין השניים. אמן. כאן התהליך הזה מגיע לסיומו. אני מקווה שתקבלו ממנו עידוד וחוזק. אתם יכולים להמשיך להישאר עם עיניים סגורות עם החוויה שאתם נמצאים בה עכשיו. שימרו על עצמכם, שיהיה לכם ולנו הרבה טוב. תודה רבה.